השבוע בסדר חברתי. ותיקי המחאה נגד הכיבוש מיואשים. אני לא רואה את חבריי במחנה הציוני כאן. מקומם כאן, נגד הכיבוש. מצד הגאווה, עם הגאים שעדיין נאלצים להסתתר. הדחקה של הצד הערבי שיש בנו, לחפש את הערבי המחמד שתמיד מגיע. ה-OECD בשירות החברה הערבית בישראל. דרך היחידה שצעירים ערבים יתחילו להרוויח קצת כסף, זה רק לעבוד בחברת החייטק. צעקה ברמלה, מנסות למנוע את הרצח הבא. ואוכתי אמלש קוטילת, משען אללה, ואין אלמסאולין. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. המחאה הישראלית נגד החזקת השטחים הכבושים החלה מיד בסיום מלחמת ששת הימים והגיעה לסיעה בשנות ה-80. היום הכיבוש נדחק לאחורי התודעה של הציבור הישראלי והמחאה נגדו היא האחות החורגת והלא פופולרית של המחאה החברתית. עבור אלו המשתתפים שנים רבות בפעולות מחאה נגד הכיבוש, ההפגנה לציון 45 שנה הייתה מעט מייאשת. בשנות ה-80 עוד ראיתי מחנה ציוני גדול שאיתה כתף להפגנות. לצערי, אני לא רואה את חבריי במחנה הציוני כאן. מקומם כאן, נגד הכיבוש. באותם שנים הייתה לנו תקווה שאנחנו נעשה שינוי, והיום אנחנו עושים את זה בפחות התלהבות, כי המציאות היא שהכיבוש לא הולך להסתיים כל כך מהר. אני מרגישה גם אצל החברות שלי מין שחיקה כזאת. ואני מאוד כועסת על כל האנשים שיושבים בבתי הקפה, ונדמה להם שהכיבוש זה לא עניין שלהם. היום יש הרבה פחות אופטימיזם בצד של תנועת השלום. הפרטיזנים בימי מלחמת העולם השנייה לא ציימו את הכיבוש של היטלר, בעצם לא גרמו לשום שינוי, אבל הם לא יכלו אחרת. ואני באיזשהו מקום מרגישה שאנחנו במצב הזה, אנחנו לא יכולים לשנות כלום, אבל אין לנו ברירה אלא להיאבק. אני רוצה להאמין שבדרך הסיזיפית, הקשה, המייגעת, שבה אנחנו הולכים, נצליח בסופו של דבר. אם ביבי היום מדבר על זה שצריך שתי מדינות לשני עמים, אז כנראה שאנחנו הצלחנו. מה שעוד חסר זה הפוש האחרון כדי שזה גם יקרה, ואני מקווה שזה יקרה בזמן הקרוב. אם אני אזכה לראות את סוף הכיבוש, באופן אישי אני לא בטוחה. אתה בחור צעיר, אתה ודאי. אני מאמינה שאפילו אני אראה את סיום הכיבוש. לפחות מישהי אחת אופטימית. יום לפני ההפגנה נגד הכיבוש, התקיים בתל אביב אירוע פופולרי יותר ושמח הרבה יותר. מצד הגאווה הממחיש את היחס הטולרנטי אליו זוכה הקהילה הלהט"בית התל אביבית. אבל לא כל המשתתפים במצעד יכולים להרים את ראשם בגאווה. בית דרור הוא בית חירום זמני לנוער הומולסבי, טרנסג'נדר וביסקסואל, המספק מחסה ותמיכה לאותם צעירות וצעירים הבאים מקהילות שאינן מקבלות בברכה יציאה מהארון. הגיע לנו שנה שעברה פליט שעשה את כל הדרך מאתיופיה אחרי שבן הזוג שלו נרצח שם על רקע הומופובי, והוא הגיע עד אלינו באמצעות האום. יש אצלנו כמעט שליש מההוסטל בדרך כלל מוכלס על ידי נוער ערבי שמגיע מכפרים בצפון, נערים מהרשות הפלסטינית מגיעים אלינו. אתה מרגיש שהקהילה הגאה בישראל לא מתייחסת לערבים הישראלים שבתוכה או לשונים שהם לא יהודים אולי? יש הרבה את ערבים הומואים שלא מרגישים שייכים למצעד מתוך הזהות הלאומית ש... מתבלטת שזה יהדות. כל החוויות שאנחנו חווים בתור ערבים בישראל גם חווים אותה בתור הומואים בתוך הקהילה, שזה הדחקה של הצד הערבי שיש בנו, לחפש את הערבי המחמד שתמיד מגיע כדי למלא איזשהו חלל מסוים בתוך המבנה תל אביבי שיש בתוך הקהילה. עם ההומופוביה היום
כבר קצת יותר קטנה, ועכשיו יש, היה מקום גדול לטרנסופוביה שקיימת ועולה וגואה. עכשיו גם תהיה פליטופוביה, או איך שנקרא לזה, כי אני באמת לא מקנה בהם על, במצב החברתי העכשווי. זה כפל, כפל קושי, לדעתי. נקווה שבעתיד גם הם יוכלו לרקוד בחופשיות על במות המצעד, בלי לחשוש מהתגובה בבית. ולנושא אחר, משנת 2005 פעלה מדינת ישראל כדי להתקבל ל-OECD, הארגון הבינלאומי לשיתוף פעולה ופיתוח כלכלי, הנחשב לארגון הכלכלי היוקרתי בעולם. ישראל נדחתה שוב ושוב, בין השאר בטענה שהממשלה מפלה לרעה את החברה הערבית. לא הייתה ברירה, כדי להתקבל לארגון הנחשק, היה על המדינה להשקיע מעט במיעוט המודחק. נצרת ידועה לרוב הישראלים כאטרקציה תיירותית ומקום לתפוס פלאפל טוב. אבל בשנים האחרונות העיר ימצא זהות חדשה, עמק הסיליקון של החברה הערבית. סטארט-אפים בתחום המחשוב והאלקטרוניקה קמו בעיר ויצרו עבור צעירים מקומיים לראשונה אופק כלכלי קרוב לבית. בחרתי לעבוד בהייטק מתוך רצון להתקדם בקריירה, רצון בשכר טוב. הנוחיות להיות ליד הבית, זה מה שגרם לי לעבוד פה, לבחור את החברה הזו. חברה קטנה, אבל היא חברה שהיא מתפתחת, שהיא בונה עצמה בזכות עצמה. נור אינה היחידה. על פי נתונים של ארגון צופן, הפועל לשילוב ערבים בתעשיית ההייטק, כ-300 משרות אוישו בחברה הערבית מאז 2007, ו-25 חברות ישראליות ובינלאומיות העבירו פרויקטים ליישום בנצרת. ויש עוד רבים בדרך. הפארק אמור ליצור מעבר ל-600 מקומות עבודה. הפארק הזה לא יבוא ויפתור את כל בעייתו של המגזר הערבי בתחום התעסוקה, אבל יהיה קטליזטור ליצירת כיוון חדש, כיוון אחר. תנופת ההייטק בנצרת היא תוצאה של מדיניות ממשלתית שנועדה לצמצם פערים בין המיעוט הערבי לרוב היהודי. מהלך שנכפה על ישראל עקב רצונה להיות חלק מה-OECD, הארגון הבינלאומי לשיתוף פעולה ופיתוח כלכלי. חסמים מובנים בשוק העבודה כמו תחבורה ציבורית לקויה, היעדר מעונות יום ובעיקר אפליה על רקע גזעני, מנעו מערבים להשתלב בתעשייה הישראלית הכי משגשגת, ההייטק. המרכז, שהוא ברובו אוכלוסייה יהודית, שם יש יותר הצעות עבודה, וזה טבעי שאם בחור ערבי ממקום רחוק ירצה לעבוד שם, ויש להם בחורים יהודים שאין להם בעיה לעבור, גם מבחינת תרבות הם יותר קרובים, מובן שהם אולי ייתו לקבל את הבחור השני. המדינה יכלה לתמרץ מעסיקים יהודים לקלוט אנשי הייטק ערבים, אך במקום זאת בחרה לעודד את הקמתה של תעשיית הייטק מבודלת לחברה הערבית. בהחלט הכסף הממשלתי פה היה הסטארטר של כל הדבר הזה. חביב חזן, מנהל קרן און סיכון שהוקמה בעזרת השקעה ממשלתית בסך 80 מיליון שקל, ומשקיעה בסטארט-אפים הממוקמים בנצרת ובסביבה. יש תנופה של אנשים שצברו ניסיון בתחומי הייטק ובאים ומייסדים ופונים אלינו בקשר לסטארט-אפס במגזר הערבי. אנחנו רוצים להוכיח ולהראות שניתן לעשות השקעות במגזר הערבי שהן רווחיות ושהן יביאו תשואות למשקיעים, מתוך הכוונה של קבלי החלטות במשק הישראלי שהדבר נחוץ לטובת הכלכלה הישראלית קודם כל, וגם כדי לסגור את הפערים בין המגזר הערבי למגזר הכללי. במגזר הערבי ממוצע הכנסה הינה בין 4,000 ל-5,000. והדרך היחידה שצעירים ערבים יתחילו להרוויח קצת כסף זה רק לעבוד בחברת ההייטק. חתם זועבי הקים את חברת NCS, המעסיקה את נור ותשעה מהנדסי תוכנה נוספים. 30% מהשכר של עובדי NCS ושל מהנדסי תוכנה בחברות הייטק ערביות אחרות ממומן במסגרת סל התמריצים הממשלתי. ברגע הזה זה מגדיל את הכנסות, זה משפיע על כל המשק במגזר הערבי ועל משק בכללתו, גם מסר כלכלי וגם מסר חברתי. דרישות ה-OECD גרמו לישראל להתחיל להשקיע במיעוט הגדול במדינה. בסצנת ההייטק, יותר מבכל תעשייה אחרת בחברה הערבית, מורגשת כעת אופטימיות זהירה. לחץ בינלאומי שהופעל על הממשלה הוביל לשינוי חברתי חיובי. אולי בכל זאת שווה להיות קשובים מעט יותר לקהילה הבינלאומית.
ומנצרת לרמלה. לפני שבועיים נרצחה נסרין מוסרתי, בת 26, אם לשניים, במקרה נוסף של אלימות כלפי נשים בחברה הערבית. אוזלת היד המתמשכת של רשויות הרווחה והמשטרה בטיפול בבעיית האלימות המופנית כלפי נשים, הניעה קבוצת ערביות מרמלה לצאת ולמחות. כותרת ההפגנה, צעקה. אוכתי אמלש קוטילת. משען אללה, ואין אלמסאולין, ואין הום, יוגפו וידאפו על ערב, על בנת אל-ערביית, ואין הדין אל-אסלאמי. על אף שמעטות בלבד השתתפו בהפגנה, האירוע היווה תקדים, שכן הנשים העזו למחות בפומבי ולשבור את השתיקה. אנחנו רוצים להעביר את המסר שאנחנו כנשים ערביות פלסטיניות שגרות בערים האלו לא מקבלות יותר את העובדה שרצח נשים יוצא בזול. מי שרוצח נשים היום יודעים שהוא לא יקבל את העונש שלו. אני בחוט אסבע אלאתהם על אלקיאדה. لو انه في انه بالمؤسسات الاجتماعيه العمل او انه فعالين زي ما لازم كان بيصيرش هذا الاشي. ולפני סיום, בשבת הקרובה יתקיים פיקניק משותף עבור תושבי שכונות הדרום והקהילות הזרות בתל אביב. האירוע מאורגן על ידי ספריית גן לוינסקי כתגובה למתיחות הגואה בשכונות. יום שבת, 16 ביוני ב-6 בערב בגן לוינסקי. עד כאן סדר חברתי להפעם, להתראות בשבוע הבא.